ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יטמע בעמם, כי אם נשארו הקרוב אליו, לאמו ולאבים, ולבנו ולביתו ולאחים, ולאחותו הבית ולהקרובה אליו, אשר לא הייתה לישלם, יתאמן, לא יתאמה בעל בעמם, לחלו, לא יחרחו כוחה בראשם, ופאז כנם לא יגלחו, ובמסרם לא ישרטו שרטט. אז שימו לב שיש כמה מצוות שמוטלות על הכהנים, ובבשרם לא ישרטו שרטט, זה לא רק לכהנים, אלא זה כולל לכל אדם. אסור לשרוט את עצמך. שבוע שעבר ראינו, וכתובת קעקע לא תיתנו בבשרכם. כתובת קעקע זה ידוע, שאלה שעושים קעקועים, קעקוע ביד או קעקוע בראש. הלכתי לאיזה חתונה, אני רואה את השומר, שומר שמכניס לחתונה, כולו קעקועים. קעקוע פה, קעקוע פה, קעקוע באף, קעקוע פה, קעקוע פה, קעקוע פה, קעקוע פה, קעקוע באוזן, קעקוע. בקיצור, הבן אדם כולו מלוכלך, כל הידיים מלוכלכות. אתה רואה? אתה רואה כבר זה גרה, נהיה כבר מאוס. בן אדם מלוכלך כולו, אין לו לא ידיים, לא פנים, לא כלום. כולו מצויר ציורים. עכשיו, מה, תגיד פורים, אתה יודע, אז יום אחד שמים, עושים ציורים, יום אחד ככה פורים. ואתה יודע, זה רק יום אחד. בסדר, פורים, אחר כך אתה שוטף פנים. הבן אדם עושה קעקוע, נשאר כל החיים. וככה הוא בא לבית, ככה הוא הולך, ככה הולך לעבודה, ככה הולך. זה נראה לו כאילו מה, זה יפה, מה זה עושה? שכל הפנים כולם מלוכלכות בציור. כל האף כולו פה, ופה בצח, וכאן, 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 וכאן. לא היה מקום שלא היה קעקוע. וכתובת קעקע לא תיתנו. אם האיש הזה שעשה את הקעקועים, היה בבית ספר דתי, לא היה עושה קעקועים. למה? כתוב, כתובת קעקע, איסור דאורייתא. כל הילד, אתה רואה אותו בקעקועים, בא אליי איזה בחורה שהתגרשה, רוצה שנעזור לה, למצוא איזה מישהו אולי מהבחורים, שידוך. טוב, היא באה וזה, אני אומר לה, בת כמה זה לוקח פרטים. והנה, הבחורה הזאת תורה קעקוע פה, קעקוע פה, קעקוע. עכשיו, מי ששדך לה? תיקח לבחור דתי, תגיד, מה זה הקעקועים האלה ביד שלה? כל מסכנה, בחורה צעירה, 22, 23. מה את ולקעקועים, מה צריכה את הקעקועים האלה? אז זה נהיה כמו הטלוויזיה והסרטים של היום, הם המורה לחינוך שלנו. הם המחנכים, הם המורים, מה תעשה? המודה שאתה רואה בטלוויזיה, הקעקועים שרואים אצל האלה, הרמדות האלה בטלוויזיה, כל איזה מעביר לנו. ואז הילד רואה, חושב שזה וואו, תראה איזה קעקועים יפים וזה. הילד אחר כך לאט לאט הוא מסתכל, עד שנכנס לו במוח, זה טוב. המוח קולט, הנה, כולם עושים. תראה איזה טלוויזיה, הנה גם זה, גם. ואז מה אחר כך, מה קורה? פתאום הוא מתחיל להיזכר שאני דתי, אני יהודי. חזר בתשובה, יש אצלנו מישהו, הוא בא למקווה. ככה גוף 2 מטר, אשכנזי, עם חסיד וזה, הוא מוריד את הבגדים. עכשיו, אתה לא במקווה, לא מסתכלים, כאילו, אחד על השני. אבל הוא נכנס לטבול, אז אתה עומד אחריו, אתה רואה את כל הגוף שלו נשר, ואתה רואה את הידיים קעקועים, אתה אומר, זה חסיד, איזה נשר ואיזה קעקועים, מאיפה לא, הרגליים, הכל, אתה רואה את זה. אתה אומר, מה זה? עכשיו, אם הוא היה יודע שהוא יחזור בתשובה, הוא ידעתי, הוא לא היה עושה קעקועים. אבל כשהוא גדל, גדל בית ספר חילוני. גדל בית ספר של רמדות, מסכנים. הנה היום אנחנו נמצאים ביום העצמאות. יום העצמאות. יום של עצמאות זה יום של תורה. יום של ברברה. אבל מה זה עצמאות? עושים כאילו אנחנו עצמאים ולא שולטים עלינו אף אחד. לא קשורים לארצות הברית, לא קשורים
אירופה לא קשורים לערבים, אנחנו שולטים על הערבים, שולטים על כולם. אתה רואה את המדינה, אתה מסתכל רגע, אנחנו לא עצמאים בכלל. אנחנו קשורים לחמאס, אנחנו לא יודעים מתי מה עשו לנו. היום שמעתי זרקו טילים לאשקלון, כולם במקלטים. עכשיו מסכנים קריית שמונה, יש לך 60-70 אלף משפחות, לא חזרו, חצי שנה לא חזרו לבית בכלל, לא יודעים את הבית שלהם. הבתים שלהם נהרסו. אין, אנחנו לא יכולים לחזור לבית. איזה עצמאות אתה יכול להגיד למדינה? העצמאות שנשארה זה דבר יחיד. שאנחנו בארץ ישראל, ואנחנו עדיין לומדים תורה. רק אלה שזכו בארץ ישראל ללמוד תורה, ולא ללכת אחרי החילונים והטלוויזיה והסרטים והאייפונים וכל השטויות, אלה העצמאים האמיתיים. כתוב, אין לך בן חורין. אדם משוחרר, עצמאי, אין לך בן חורין, אלא מי שעוסק בתורה. זאת אומרת, העצמאות האמיתית נמצאת את הלבני תורה. למה? הם באמת עצמאים. הם יושבים, היצר הרע לא שולט עליהם, היצר הרע לשתי כולם. אבל הם יושבים ולומדים תורה, הם מקיים מצוות, היצר הרע רוצה להגיד להם, תעשה קעקוע, לא שומעים לו. היצר הרע בא אומר, תדליק טלוויזיה בשבת, לא שומעים לו. היצר הרע אומר, תיסע, תעשה, לך תראה בנות, לך תראה לים, לא שומעים לו. הוא נקרא בן חורין. אין לך בן חורין, רק אדם שקשור לתורה. אלה שקשורים רק לטלוויזיה ולבית הספר החילונים, לחינוך החילוני הקלוקל, אז שם יש להם כל היום מה שאתה רוצה תעשה. בנו הוא משוחרר. ובגלל שהוא משוחרר, אז הם חס וחלילה בנפילה גדולה שהם לא יודעים איך לצאת מזה. הם בדיכאון, אין להם שמחת חיים, כל הזמן בפחדים. אין להם כלום. אין להם תפילה, אין להם אמונה, אין להם את התורה, אין להם כלום. רבותיי, זה לא נקרא עצמאות. המדינה לא יכולה להתגאות בזה שמה? שיש לנו מדינה ומה? וגרים פה מי? זה כבר לא משנה מי גר פה. אם נגור פה או נגור בתאילנד, זה לא משנה. השאלה אם יש תורה או אין תורה. קראנו בפרשה שבוע שעבר. ותקיע הארץ את יושביה. אם באים לכאן ומתמאים את הארץ, בפרשה קראנו בפרשה שעברה. ותקיע הארץ את יושביה, אני אקרא לכם את כל... לא יהיה זימה בתוככם, ואיש אשר ינאף את אשת איש, והראתי אותו מקרב עמו, והתקדישתם, והייתם קדושים, כי קדוש אני השם אלוקיכם. רואים מכאן, כל מה שבאנו לארץ, ולהתקדש, והתקדישתם, והתקדישתם, והייתם קדושים. והבדלתם בין הבהמה הטהורה לטמאה, אל תאכלו דבר טמא, אל תאכלו שקצים, אל תאכלו רמסים, אל תאכלו כל דבר. אל תתאבו לתאוות של העולם הזה. והבדלתם בין הבהמה הטהורה ובין העוף הטמא לטהור, והייתם לי קדושים, עוד הפעם, והייתם לי קדושים כי קדוש אני, ואבדיל אתכם מן העמים להיות לי. שימו לב מה אומר רש"י הקדוש. רש"י הקדוש אומר, ואתם תהיו מובדלים לי. אם אתם מובדלים מהם, מהגויים, לא עושים קעקועים, לא אוכלים נבלות, לא הולכים אחריהם, לא עושים מה שהם עושים. אם אתם מובדלים ואתם שומרים את המצוות, הרי אתם שלי. ואם לאו, הרי אתם של נבוכלנצר וחבריו. אומר הקדוש ברוך הוא, אתם לא שלי. אתם שנבוכלנצר וחברם. מרבותיי, אנחנו רואים מכאן כמה הקדוש ברוך הוא רוצה בנו, אבל בדבר אחד, תהיה בחור ישיבה, תהיה דתי, תבוא לבית הכנסת. זה מה שאני רוצה ממך כאן בארץ. אם תלך למועדונים ותלך תעשה את כל מה שאתה עושה, בנות, מעורבים, אני לא צריך אותך פה בארץ. ויתם לי קדושים, תהיה קדוש. תעשה מצוות, מעשים טובים, זה מה שאני רוצה. זה העצמאות. אבל אם תעשה כל השטויות, זה לא שווה. באת למדינה, לא מדינה, זה לא משנה. שם יזכה אותנו, שנזכה לחיות חיים טובים של קדושה. ויתם לי קדושים, כי קדוש שאני אשב לוקחים. והקדוש ברוך הוא ישמור אותנו מכל רע, וכן יהיה רצון לומר אמן.